בוקר טוב. אחת התופעות הנפוצות במקרא, למרות שזה מפתיע אותנו וזה נראה מאוד מנוגד לתפיסת האמונה שלנו, זה הפולמוס או הוויכוח שיש לבני אדם עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כאשר הקדוש ברוך הוא עושה משהו שאיננו נראה בעיני בני אדם, בני אדם במקרא אפילו לא פעם אחת, לא מצאנו פעם אחת, שהם אמרו, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה, צידוק הדין. זאת אומרת, יש צידוק הדין במקרא, כאשר הנביאים, האנשים, משתכנעים שהקדוש ברוך הוא, כל מיני לפי, שהקדוש ברוך הוא צודק, כן? אז אם הקדוש ברוך הוא צודק, אז צידוק הדין. אבל זו תופעה ממש מדהימה, שבפני עצמה צריכה לעורר לנו הרבה מאוד מחשבות על האמונה שלנו, על הקשר עם הקדוש ברוך הוא. שכאשר ריבונו של עולם נוהג בדרך שלא נראית לבני אדם, אז בני אדם מתייצבים מול הקדוש ברוך הוא לנביא ותוקפים. בואו נזכיר רק מתחילה, ממש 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 מתחילת התורה, קין, גדול אבונים מנצור, אבי מלך, הגוי גם צדיק תערוק, אברהם אבינו, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. כלומר, אני בכוונה בוחר רשעים, צדיקים, כל מי שאנחנו רק רוצה. משה רבנו, כמה וכמה וכמה פעמים. מאז באתי לדבר אל פרעה, הרה לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. למה יאמרו מצרים לימור ברעה, הוציאם להרוג אותם בהרים? גם בפרשת העגל וגם בפרשת המרגלים. האיש את אחד יחטא ועל כל הדת יקצוף, פרשת קורח. ויהושע, ולמה עבר עברתנו את הירדן? אחרי שהמפלה במלחמת האי הראשונה. רק התחלתי, כן? אני מדבר על עשרות, פעם היה בחור בישיבה, מחזור ראשון, שעשה על זה עבודה בישיבה, והגיע לכמאה מקומות, חלקם תלויים בפרשנות. כמאה מקומות בתנ"ך, שבני אדם מתווכחים עם הקדוש ברוך הוא, וטוענים, הקדוש ברוך הוא לא נוהג בסדר או לא נוהג בצדק. כמובן, אני לא צריך להזכיר את איוב, שזה ממש, אבל גם קהלת, וגם, כל רגע חבקוק, דברים מאוד קשים. ירמיהו זה דברים מפורסמים, צדיק אתה, השמח משפטים הריבימך, בנוח דרך רשעים צלחה, וכדומה, תופעה מאוד מאוד. מה שמפליא הוא לא פחות מהתופעה הזאת, היא העובדה שבחלק גדול מהמקרים, קודם כל בואו נגיד ככה, כמעט בכל המקרים, אם לא בכולם, כי חלק תלוי בפרשנות, הקדוש ברוך הוא לא אומר, שתוק, כך עלתה מחשבה לפניי. דבר שאנחנו מוצאים בחז"ל, נכון? כל אנחנו מכירים את זה, את הביטוי הזה, שקדוש ברוך הוא זה. כמעט בכל, זאת אומרת, במקרא אפשר להגיד, לפחות על פי פשוטו של מקרא, אנחנו לא מוצאים את זה אף מקום. לא זו בלבד, אלא שהרבה פעמים נראה, אני מדגיש את המילה נראה ואני מדגיש את המילה כביכול, כי זה מחייב המון עבודה רוחנית והמון עבודה פרשנית, שהקדוש ברוך הוא כביכול משתכנע. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כביכול הלך לעשות עוול, להרוג את אבימלך. ואז שהקדוש ברוך הוא, אבימלך מתלונן, זה לא הוגן, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא. או כביכול, אני מדגיש עוד פעם נראה, כביכול. שהקדוש ברוך הוא הלך להרוג את כל הדת ישראל על פרשת קורח, ומשה רבנו אומר, האיש אחד יחטא ועל כל הדת יקצוף, הקדוש ברוך הוא עונה, לא, לא, אלו מסביב למשכן קורח, דתן ואווירן, לא, רק, רק כלפי קורח. וכן הלאה, כן, כלומר, אנחנו מוצאים, אני אומר, סדרה שלמה של מקומות שבהם הקדוש ברוך הוא לפעמים מסביר, לפעמים משנה את הנהגתו, לכאורה כביכול, אני רוצה להוסיף הרבה מילים כדי להסביר שזה מחייב המון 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 עבודה. לפעמים הקדוש ברוך הוא מסביר, איך הוא עונה למשה רבינו, אתה תראה את אשר עשה, כן, כלומר, פסוק האחרון של פרשת שמות. אתה תראה שעכשיו זה מה שיקרה, מה שיתרחש, אתה, או... לפעמים בחבקוק, שאולי אומר את הדברים הכי קשים שנאמרים כלפי הקדוש ברוך הוא על ידי נביא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עוד חזון המועד, אתה, כאילו הוא אומר לו, אתה צודק היום, אתה צודק, אבל תראה לאן זה יתפתח. מלאכי פרק ג', חזקו עליי דבריכם, או מלאכי פרק א', על ההתחלה, אהבתי אתכם, אמר השם, ועם ישראל מיד עונה, במה אהבתנו?
כן? כלומר, זה הנהגה בימי בית שני, זה אנחנו לא מוצאים איזה שום אהבה. תופעה מאוד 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 מרתקת. באמת מאוד מאוד מרתקת על שהיא כמובן, יש לה המון המון נקודות. קודם כל, עצם העובדה שהעם, או מי שנמצא שם, זה לא תמיד העם. האדם סובר שהוא מבין את הנהגת השם. הוא סובר שהיא לא נכונה. זאת אומרת שיש מושג כזה שנקרא נכון ולא נכון. כי לכאורה התשובה הייתה צריכה להיות, ברגע שהקדוש ברוך הוא עושה, זה הנכון. אין? כלומר, זאת אומרת, לפי איזה אמת מידה, אתה קובע שזה כן נכון או לא נכון. ושאדם חש שמותר לו, או שמצופה ממנו, או שכל דבר אחר, להתייצב מול הקדוש ברוך הוא ולהתווכח. עד כדי כך. אולי שיא השיאים על הציפוי, הציפייה, אני רק... שוב, אני אומר את זה ברבע משפט, לכאורה כביכול, ממש בסוף ספר איוב אומר הקדוש ברוך הוא לרעים, לאליפז ולשלושת רעיו, חרה אפי בכם, כי לא דיברתם אליי נכונה כעבדי איוב. אז אם כן, משמע שעבדי איוב כן דיבר נכונה? זאת אומרת שזה מה שמצופה מאדם לעשות כמו איוב? אגב, איוב טוען את זה. איוב טוען את זה, הניק תלני לא אייחל, כלומר אני אמשיך לצפות לריבונו של עולם, אך דרכי אל פניו הוכיח. אני אתווכח. גם הוא לי לישוע, אומר איוב, אני בטוח שזה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה ממני, כי לא לפניו חנף יבוא. כן, כלומר, אין חנופה, לא, הקדוש ברוך הוא לא רוצה חנפים. עד כדי כך, דברים מאוד ככה נוקבים. וזה באמת סוגיה מרתקת עם המון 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 השלכות לאמונה, אני אתן רק שתי השלכות, א' לאמונה שלנו, לעמידה שלנו מול הקדוש ברוך הוא. משאלות של דורנו, איפה אלוהים היה בשואה? מה היינו עושים בתנ״ך אם היינו עוברים את השואה? ושוב, זה לא רק הצדיקים. זאת אומרת, לפעמים אנשים אוהבים לומר, טוב, משה רבינו יכול, אבל זה גם קין, זה גם אבי מלך, זה גם איוב, זה גם עוד, כן, כלומר, עוד דמויות. זה בכלל לא רק לצדיקים. ושאלה שנייה, שאולי יותר משמעותית לגבי דורנו, עצם, זאת אומרת, איך אתה יכול לטעון שהקדוש ברוך הוא עושה משהו לא מוסרי? הרי ברגע שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, לכאורה את זה, מגדיר את המוסר. האם יש קטגוריות מוסריות, בדיוק מה שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו, קטגוריות מוסריות שהם, שכביכול גם הקדוש ברוך הוא קבול עליהם. ואז אני, כלומר, כשאני אומר לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, אתה לא עושה בסדר. זאת אומרת שיש בסדר שהוא לא הקדוש ברוך הוא. כן, כלומר, שגם הקדוש ברוך הוא כביכול צריך לציית לו. כל אלה, אני מדגיש עוד פעם לכאורה, כביכול, כל אלה הם שאלות שחייבים לשאול, אבל זה מה שאני קורא בשער תנ״ך. כן? כלומר, זה באמת, אני רק מעורר את השאלות, מעורר את המחשבות האלה, אבל זה בהחלט מחייב ללמוד את זה בכובד ראש, ברצינות. יש לזה, כפי שאמרתי, המון השלכות לא רק פרשניות, אלא גם אמוניות, על האמונה שלנו, על תפיסת המוסר שלנו, על תפיסת העמידה שלנו מול הקדוש ברוך הוא, על הציפיות מהקדוש ברוך הוא, כל מה שאנחנו, כל האזורים האלה, אלה הם דברים שמאוד מאוד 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 משמעותיים לאמונה שלנו, ואני לא, אני רק מעיר על כך, כתבתי על זה טיפה בפרק השני, נדמה לי, של בצלמו, נדמה לי, אני לא בטוח, לא, אני בטוח שכתבתי, לא בטוח אם זה שני או שלישי, כתבתי על זה טיפה, מי שרוצה קצת, אבל הנושא הוא מחייב עבודה מאוד גדולה. כל ההקדמה הגדולה הזאת באה בשל העובדה שבפרק שלנו, פרק י"ח, שאליו הגענו, באמת מתרחשים פה שני ויכוחים גדולים מאוד. בין העם לבין הקדוש ברוך הוא, כאשר העם טוען, הקדוש ברוך הוא לא נוהג כשורה. לא נוהג כשורה. ויחזקאל מייצג את הקדוש ברוך הוא, ויחזקאל אומר, במקרה הזה, שוב, יחזקאל לא אומר מה אתם מבינים מול הקדוש ברוך הוא? זה לא הטענות שלו. אמרתי שבמקרה, שיתקו. אלא יחזקאל אומר, אתם לא צודקים. אבל אתם מבינים שעצם העובדה שמתחולל דיון, האם הם כן צודקים או לא צודקים, הוא בעצם הכרה ראשונית שהם שווים מכה, כן? כלומר שצריך להתווכח איתם.
הנקודה הזאת ברורה, כן? כלומר, זו נקודה מאוד מאוד מרכזית. העיר עליה פרופסור קויפמן פעם, הוא העיר שאתה מוצא בתורה, שבתורה אין ויכוח עם עבודה זרה. יש שלילה מוחלטת. בנביאים יש כבר יותר. בנביאים קצת לועגים עליהם, למשל, אתם לוקחים בול עץ, חצי עושים על האש וחצי עובדים אותו. כן, זה כבר ויכוח, זה לעג, זה אבל בתורה הוא שם לב לעובדה שאין ויכוח עם עבודה זרה. כי ברגע שאתה מתווכח, אתה בעצם, יש לך איזושהי הסכמה, יש לך איזשהו מודל שהאדם הזה, או שהתפיסה הזאת ראויה לוויכוח, והתורה אומרת עבודה זרה לא ראויה לוויכוח בכלל. כן? אז מה אני לומד מזה? אני לומד מזה שאם מתקיים דיון, פירושו של דבר, שאהבה מינה, יש מה לדון בה, היא לא פשוטה. אבל המרתק פה בפרק שאנחנו הולכים ללמוד, לא מאמין שנסיים את כולו היום, נתחיל חצי חצי, נוכל לראות את המאבק הגדול של יחזקאל בשתי תפיסות שגויות של העם, ביחס, אני מכוון של העם שהוא יושב בתוכו בבבל, ביחס להנהגת השם. אם כן, בואו נתחיל. והיא דבר אדוני אליי לאמור. מה לכם אתם מושלים את המשל הזה על אדמת ישראל לאמור? אבות אכלו, יאכלו בוסר ושני הבנים תיקנה? כלומר, יש פה, בפסוק הזה, יחזקאל מייצג עמדה שהוא צריך להתמודד איתה. אתם יודעים שכשאנחנו לומדים תנ״ך, אחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד מצפים לו, זה לקבל ציטוט ישיר של דברי העם. כי ברגע שאתה מקבל ציטוט ישיר של דברי העם, אתה יודע עם מה הנביא צריך להתמודד. וכל אחד מיסודות לימוד התנ״ך בישיבה הוא שמול הנביא עומדת תפיסה אחרת. לא עומדים משהו שלא צריך להתייחס אליו, אלא הנביא צריך לחולל, להביא בשורה אלוקית, לחולל שינוי דרמטי בתפיסה. והנה כאן, ולכן כשאנחנו מוצאים ציטוטים ישירים שהנביא מצטט מדברי העם, הם מאוד חשובים בינינו. למה הדבר דומה? לפעמים אנחנו, הרבה פעמים אני אומר את זה, אתם יודעים שאני מאוד אוהב שהמבוא למשנת הרב קוק יהיה אגרות הראייה. כי זה תפריט טעימות, זה קצת על הנושא הזה, קצת על הנושא הזה, זה גם שפה יותר נגישה. זה לא השפה שהרב קוק כותב לעצמו בקבצים, זה שפה הרבה יותר נגישה. אבל אני, ולכן בשיעור הפתיחה שאני, עם שיעור א' בדרך כלל שאני מלמד אגרות הראייה, אז אני מציג את הנושא. אלא מהי? אני גם מסביר את החיסרון. אחד החסרונות הגדולים בלימוד אגרות הראייה זה שבהמון אגרות הרב קוק מגיב למשהו, רק שאנחנו, אין לנו את המכתב של נשלח אל הרב קוק. ואז אנחנו מבינים את מה שהוא אומר, אבל לא נמצא בפנינו, אנחנו צריכים לשער מתוך מה שהוא אומר את מה שהוא צריך להתייחס אליו, כן? את העמדות. ולעומת זאת, באגרות מסוימות שיש לנו את האגרות שנשלחו לרב קוק, אז הלימוד הוא אחר לגמרי, אתה מבין את האגרת הרבה יותר טוב. עכשיו, להבדיל, אותו דבר בנבואות, כן? בנבואות אנחנו צריכים להבין את האגרת כביכול שנשלחה לנביא. עכשיו, הנה, יש לנו פה את האגרת, כן? וכאן יש תפיסה, אבות אכלו בוסר ושני עיני תיקנה, אפשר לומר שהתפיסה הזאת היא, הטענה הזאת, סליחה, בנויה על שתי הנחות. כמו שאנחנו לומדים תוספות. אחת, עובדתית. עובדתית, האבות שלנו הם אלה שאכלו בוסר, הם אלה שהיו לו בסדר, והשיניים שלנו כוהות בגלל האבות. זה קודם כל, כך קריאת המציאות. כלומר, התחושה היא שאנחנו בסדר, אנחנו צדיקים יותר, או אנחנו, אבל אנחנו אנחנו עובדתית נענשים בגלל חטאי האבות, לא בגלל מעשינו שלנו. שתיים, מעבר לטענה העובדתית, יש פה טענה שזה לא מוסרי. כן, כלומר, לא, אתם מבינים, יש פה טענה מוסרית כלפי הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. איך יכול להיות שההנהגה שלך היא אבות אכלו בוסר ושני בנים תיקנה? עכשיו הנביא כמובן יכול לתקוף, הוא לא צריך לתקוף את שתי הטענות, מספיק לו לתקוף אחת מהן. הוא יכול או לטעון, אבות אכלו בוסר, אתם סופר אוכלים בוסר. התודעה העצמית שלכם לגבי עצמכם היא לא בסדר. אפשרות שנייה, לבוא ולטעון, יש מצבים שבהם זה מוצדק
שאבות יאכלו בוסר ושתיקנה. בוא נראה מה הנביא, באיזו דרך הנביא נשלח לומר לעם. פסוק ג' חי אני נאום אדוני אלוהים. אם יהיה לכם עוד משול המשל הזה בישראל, הן כל הנפשות לי הנה, כנפש האב וכנפש הבן, לי הנה. הנפש החוטאת היא תמות. זאת אומרת, הנביא קובע פה בצורה חד משמעית, הנביא יחזקאל, ריבונו של עולם איננו נוהג במנהג אבות אכלו בשר ושנים ואינים תיקנה. כלומר, זה בטח לא בית. עכשיו כנראה משתמע מפה שאתם אוכלים בוסר, כן? אבל הנביא קודם כל אומר, אין כזה דבר בהנהגת הקדוש ברוך הוא, הנפש החוטאת היא תמות. עכשיו אני רוצה להדגיש משהו אחד, אנחנו לומדים עכשיו יחזקאל. כבר חז"ל שאלו, איך זה מסתדר עם פוקד עוון אבות, על בנים, על בני בנים, על שלישים, כלומר, שוב, זה נושא לשיעור כללי. זה נושא כללי, מהי הנהגת הקדוש ברוך הוא ביחס אבות ובנים? אם היה לנו תוספות על השס, טוב, במקרה הזה יש לנו חז"ל, אז הם היו, ואם תאמר, ואקטי, ולמזלנו, אני לא צריך לחכות לתוספות, חז"ל כבר שאלו את זה. אבל זה לא, אנחנו החלטנו שאנחנו לומדים יחזקאל. אז כרגע אנחנו לומדים את תפיסת האמונה ביחזקאל. ותפיסת האמונה ביחזקאל היא, אבות אכלו בוסר ושנים ואינים תיקנה, אין כזה דבר. הנפש החוטאת היא תמות. מה שעושה כאן יחזקאל, זה לא רק להגיד שאין כזה דבר, אלא גם להסביר למה זה לא הגיוני מה שאתם אומרים. תחזרו לאמצע הפסוק, כן? ובאמצע הפסוק כתוב, פסוק ד', סליחה. הן כל הנפשות לי הנה, כנפש אב וכנפש הבן לי הנה. כלומר, אין בעולמי שום העדפה לבני ולאבות. כולכם בניי. גם האבות בניי. כלומר, היה היגיון אם שאבות אוכלו בוסר ושמיים תיקנה, אם הייתי ריבונו של עולם מרגיש קשר יותר עמוק לאבות מאשר לבנים. ואז הייתם יכולים לומר שאני פועל שלא כדין, שאני... כן, ועוד כן. בסדר, זה היה יכול להיות, אבל אין כזה דבר. כן, כל הנפשות לי הנה, כנפש אב וכנפש הבן, לכן כל הטיעון הזה מופרך לחלוטין. אתם המצאתם איזושהי טענה שאין לה שום קשר למציאות, שאיננה מחוברת להוויה, שאיננה נמצאת בתוך העולם הזה שאנחנו נמצאים בו, ולכן לא יכול להיות הדבר הזה. אני אלמד אתכם, אומר הנביא, את הנהגת הקדוש ברוך הוא, וכך היא הנהגת הקדוש ברוך הוא. ואיש כי יהיה צדיק ועשה משפט וצדקה. אל הערים לא אכל, ועיניו לא נסע על גילולי בית ישראל, ואת אשת רעהו לא טימא, ואת לאישה נידה לא יקרב. ואיש לא יונה, חבולתו חוב ישיב, גזלה לא יגזול, לחמו לרעב ייתן, וערום יחסי בגד. בנשך לא ייתן, ותרבית לא ייקח, מעול יד, ישיב ידו, משפט אמת יעשה בין איש לאיש. בחוקותיי יהלך ומשפטיי שמר לעשות אמת, צדיקו חיו יחיה נאום אדוני אלוהים. והוליד בן פריץ שופך דם ועשה אח מאחת מאלה, והוא את כל אלה לא עשה, כי גם אל הערים אכל, ואת אשת רעהו טימא. אני ואביון עונה, גזלות גזל, חבול לא ישיב, אל הגילולים נשא עיניו, תועבה עשה. בנשך נתן, ותרבית לקח וחי. לא יחיה את כל התועבות האלה. עשה, מות יומת דמיו בו יהיה, דמיו בו יהיה. והנה הוליד בן, וירא את כל חטאות אביו אשר עשה, ויראה ולא יעשה כן. על הערים לא אכל, ועיניו לא נשא על גילולי בית ישראל, את אשת רעהו לא טימא, ואיש לא עונה, חבול לא חבל, וגזלה לא גזל, לחמו לרעב נתן, וערום כיסה וגד. מעני השיב ידו, נשך ותרבית לא לקח, משפטי עשה, בחוקותי הלך, הוא לא ימות, בעוון אביו חיו יחיה. אביו כי עשק או שגזל גזל אח ואשר לא טוב עשה בתוך עמיו, והנה מת בעוונו. ואמרתם, מדוע לא נשא הבן בעוון האב, והבן משפט וצדקה עשה את כל חוקותי שמר, ויעשה אותם, חיו יחיה. הנפש החוטאת היא תמות. בן לא יישא בעוון האב, ואב לא יישא בעוון הבן, צדקת הצדיק עליו תהיה, ורשעת הרשע עליו תהיה. אני חושב שהפסוקים מאוד ברורים, אבל בואו תראו כמה הרבה דברים יש ללמוד בהם. אם אני צריך פסוק אחד שמתמצת את הכל, זאת הפסוק האחרון. נכון? כלומר, יחזקאל מספר פה סיפור של שלושה דורות. דור אחד ראשון צדיק, דור שני רשע, דור שלישי צדיק. ואומר, אם אני בוחן את הנהגת הקדוש ברוך הוא,
בדור הראשון הקדוש ברוך הוא יחיה, בדור השני הקדוש ברוך הוא ימית, בדור השלישי הקדוש ברוך הוא יחיה. זאת אומרת, אין כזה דבר אבות אכלו ועשר ועשר ושני בנים תיקנה, ונקרא עוד פעם את הפסוק האחרון, הנפש החוטאת היא תמות. בן לא יישא בעוון האב, ואב לא יישא בעוון הבן, צדקת הצדיק עליו תהיה, ורשעת הרשע עליו תהיה. אוקיי? הדברים מאוד חדים ומאוד ברורות. מה בכל זאת כדאי לי לקרוא עוד פעם את הפסוקים האלה? מה שכדאי מאוד מאוד לקרוא את הפסוקים האלה, זה לראות איך אנחנו מגדירים צדיק, ואיך אנחנו מגדירים רשע. אני אסביר. התורה מדברת על תרי"ג מצוות. לא שבתורה לא כתוב את המספר 613, אבל התורה מלאה מצוות. ולכן מרתק מאוד לראות, כאשר הנביאים מתארים רשע או צדיק, או שמתארים זה, מבין שלל המצוות, על מה הם שמים highlights, כן? על מה הם שמים פוקוס מיוחד. אני אדגים את זה קודם כל בשני מקורות שאתם יותר מכירים. אחד, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? תשובה, נקי חפיים, בר לבב, אשר לא נשא לשע נפשי, לא נסבע למראה. עכשיו זה פלא, לא מופיע שם, לא, הבוקר אמרנו את השיר הזה, שיר של יום. לא אמרנו שומר שבת, לא אמרנו שומר נגיעה, לא אמרנו, אתם יודעים כמה, צריך לשים לב לנקודות האלה. על מה הנביא שמים, עכשיו, שמים את הפוקוס. ומה היחס בין מה שהנביא אומר למה שכתוב בתורה. אתם דוגמה עוד יותר מרחיקת לכת, אתם מכירים אותה היטב. בתהילים, פרק ט' ו', שאלה מאוד דומה, לא צריך לדפדף לשם, אני אקריא רק כמה פסוקים. תהילים פרק ט' ו', שאלה מאוד דומה שהזכרתי עכשיו. מזמור לדוד. אדוני, מי יגור באוהליך ומי ישכון בהר קודשך? מאוד דומה למי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. עכשיו שימו לב, מה התכונות? הולך תמים, פועל צדק, דובר אמת בלבבו, לא רגע ללשונו, לא עשה לרעהו רעה, וחרפה לא נשא על קרובו. נבזה ועיניו נמאס, ואת יראי אדוני יכבד, נשבע להרע ולא ימיר. כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי לא לקח, עושה אלה לא ימות לעולם. אתם שמים לב מה יש פה ומה אין פה. עד כדי כך, כמובן, השאלה הזאת, ברגע שאתה רואה, גם בתהילים, גם בנביאים, שהם מדברים כל הזמן על סט מסוים של מצוות, אתה שואל את עצמך, איפה כל השאר? איפה כל השאר? איפה אוכל כשר? שזה אחד מסימני הזהות הכי גדולים בעולם היהודי. כן? וכן הלאה. זאת שאלה מרתקת מאוד, וצריך, שוב, מי שרוצה לעשות עבודה יפה, שלקחת את כל המקומות שבהם מתואר צדיק. הפסוק הראשון באיוב, איש היה בארץ אוב, שמו איוב, היה איש היה אותה וישר וירא אלוקים ושר מרע. מה, כן, כלומר, מה, את כל המקומות שבהם מתואר צדיק, או איוב עצמו, זה עוד יותר חזק. שוב, אם היינו עושים עכשיו שבוע ללמוד מה זה צדיק ומה זה רשע במקרא, אז היינו לומדים את פרקים כ"ט ל"ד ול"ד א' באיוב. כי בפרקים האלה, בעיקר כ"ט ול"ד א', כי בפרקים האלה, בנאומי הסיום של איוב, כדי לטעון שמה שהקדוש ברוך הוא עשה לו לא הוגן, אז איוב מתאר כמה הוא צדיק. גם בכ"ט וגם בל"ד א'. ומרתק לראות באיזה תחומים הוא מציין את הצדיקות שלו. כן? כלומר שהוא צריך להציג את עצמו כצדיק בפני הקדוש ברוך הוא, בעיקר בפרק ל"א, באיזה תחומים? ובאיזה תחומים לא נמצאים? זה נושא מרתק מעין כמותו, הרבה נוכל ללמוד ממנו, פשוט לנסות לראות מהם התחומים שבהם מתואר הצדיק ומהם התחומים שבהם מתואר הרשע. ולשאול את עצמנו, א', על עצם קיומו של סולם כזה, על עצם, והנביאים הם די חד, זאת אומרת, אין הרבה סתירות. אין הרבה סתירות, יש סט מאוד מצומצם של מצוות שהנביאים עוסקים בהן. ואז השאלה היא, מה המשקל של זה מבחינה רוחנית? עכשיו גם פה, בוא נקרא עכשיו איך הוא מתאר, הנביא יחזקאל מתאר מי הוא צדיק. אוקיי? הבה נקרא. פסוק ה'. ומי הוא צדיק, מי הוא רשע ומי הוא נכד, כן? כלומר, שלוש פעמים יש. ואיש כי יהיה צדיק ועשה משפט וצדקה. שמים לב?
עשה משפט וצדקה. אל הערים לא אכל ועיניו לא נשא על גילולי בית ישראל, כלומר לא עובד עבודה זרה. שתיים, ואת אשת רעהו לא טימא, לא נואף, כן? לא נואף, ואל אישה נידה לא יקרא, קדוש, שזה רק ביחזקאל מופיע. צריך להעיר על הדבר הזה, רק ביחזקאל, סליחה, באיוב במידה מסוימת, לא, לא, נידה מופיע רק ביחזקאל. למה מופיע ביחזקאל? אנחנו נדבר על יחזקאל בן בוזי הכהן, נבואות המקדש, עוד נדבר על זה המון בהמשך ספר יחזקאל, תזכרו אבל את הנושא של נידה. אוקיי, נידה זה באמת חריג מאוד, כן. לא מופיע לא ברשע גם ולא ב... בדיוק, וגם ביחזקאל זה מופיע מעט. בדיוק, גם ביחזקאל זה מופיע מעט, אולי זה, מה זה מעט? זה פעם אחת בלבד. אבל אי אפשר, גם פעם אחת בנביא זה משמעותי, תזכרו, אנחנו נצטרך את זה בפסוקים, בפרקים שנגיע למקדש. בסדר? הלאה. ואיש לא יונה, חבולתו חוב ישיב, גזלה לא יגזול, לחמו לרעב ייתן, וערום וכסה בגד. בנשך לא ייתן, ותרבית לא ייקח, מעוול ישיב ידו, משפט אמת יעשה בין איש לאיש, זה ממש מתאים בדיוק לתהילים פרק ט"ו, לכל מה שאנחנו מכירים. נכון? כלומר, אם אני צריך לומר, יש פה עבודה זרה, יש פה ניאוף, יש פה קדושת נידה, ואין ספור נושאים של בן אדם לחברו בתחום המשפט וצדקה. בואו נקרא מה זה רשע. והוליד בן פריץ, שופך דם, קודם כל. כן? כלומר, הטענה המרכזית הקשה היא שפיכות דמים. והוא את כאלה אלה לא עשה. כי גם אלה הערים אכל, ואת אשת רעהו טימא, אני ואביון הונה, גזלות גזל, חבול לא ישיב אל הגילולים נשא עיניו תועבה עשה, בנשך נתן ותרבית לקח וחי, לא יחיה. עכשיו שוב, הצדיק הבא, פסוק ט"ו, על הערים לא אכל, ועיניו לא נשא אל גילולי בית ישראל, ואת אשת רעהו לא טימא, ואיש לא הונה, חבול לא חבל, וגזלה לא גזל, לחמו לרעב נתן וערום כיסה וגד, מעני השיב ידו נשך ותרבית לא לקח, משפטי עשה, בחוקותי הלך, הוא לא ימות בעוון אביו חיו יחיה. ועוד פעם הנביא מסכם, פעם רביעית, אביו כי השק או שגזל גזל אח ואשר לא טוב עשה בתוך המה, אבי נמת בעוונו. שמים לב? כלומר, הפרק הזה חשוב לנו בגלל שתי סיבות. העיקרון והדוגמאות. העיקרון הוא, עוד פעם אני חוזר, אין כזה דבר אבות אכלו בוסר ושני בנים תקנה. הוויכוח הזה מוכרע על ידי יחזקאל. כמובן שיחזקאל, אם כן, תוך כדי כך רומז להם, שאתם נפקדים לא בעוון האבות, אלא בגלל המעשים שלכם. אוקיי? עוד שני חדורים, בסדר? הדבר השני, שפרק הזה מאוד חשוב, יש לנו כאן יכולת, עוד פעם, כחלק מעשרות מקומות, אבל אולי זה המקום הכי מפורט בנבואה, לשים לנו את הרשימה איך מדגימים צדיק, ואיך מדגימים רשע. מה כן מופיע, מה לא מופיע. שזה, אני שוב אומר, גם זה צריך להדהד לנו משהו. גם זה צריך להדהד לנו משהו. זאת אומרת, בעבודת השם שלנו. מי מוגדר כצדיק, מי מוגדר כרשע. ועל איזה תחומים הקדוש ברוך הוא מתבונן ומסתכל. על העבודה זרה, על הניאוף, על הקדושה נידה פעם, כפי שאמרתי פעם אחת, בכל זאת פעם אחת זה וזה, ואין ספור נושאים, זה המשפט וצדקה. כן, אורי. האם אנחנו יכולים לקבוע מפה לגבי הקדושה הנידה, שזה כאילו הכלל של, באופן גורף, של שהבנים לא חוטפים בגלל האבות, הרי בסופו של דבר אין לנו פה מקרה קלאסי של אבא ובן, אלא יש לנו אבא צדיק, בן רשע, ואז עוד בן צדיק. אז אולי, כאילו המקרא, אני מניח, לא סתם בחר לעשות סבא, בן ונכד. כאילו יכול להיות שיש לזה משמעות אחרת, ובגלל זה השני בנים... לא הבנתי את השאלה. כלומר, אין לנו פה מקרה רגיל של אבא חוטף ובן... למה? כי יש לנו קודם, לפני אז למה שזה יהיה שונה? יש לנו עוד אבא צדיק. ולמה זה אמור לשנות? יכול להיות, כי כמו שאנחנו מכירים שנושא אבון אבנים, אז יש גם כאילו את זה שהקדוש ברוך הוא זוכר את זה ש... כן, אבל זה על אחת כמה וכמה. אם גם במקרה כזה של צדיק, רשע צדיק, הרשע לוקה לגמרי, ואבא הצדיק לא, והבן הנכד לא, אז זה מוכיח עוד יותר אפילו את הטיעון, איש בעוונו יומת.
עכשיו, אני לא הולך כרגע, אני גם אמרתי את זה מקודם. אתה צודק ב-100% שהדברים האלה של יחזקאל מחייבים השוואה גם למה שנאמר במקומות אחרים, כמו פוקד עוון אבות על בנים, וגם עובדתית, האם יכול להיות, נניח, שחזקיהו מסע סנחריב הוא בגלל מעשה אחז, או דברים שכאלה. אבל זה מה שאני קורא לשאר תנ"ך. כן, כלומר, עכשיו צריך לצאת מיחזקאל י"ח ולעשות איזה מין רוחב כללי על כל תורת הגמול האלוקית, וכפי שאמרתי, ברור, לאושרנו, חז"ל היו הראשונים ששאלו את זה. חז"ל הראשונים ששאלו את זה, איך זה מסתדר עם פוקד עוון אבות, כלומר, השאלה הזאת היא בהחלט מחייבת שיהיו כללי בתנ"ך, אבל פה זה יותר פשוט. פה, אני אענה לך ככה, אם על אף העובדה שיש אבא צדיק, הבן הרשע נענש, ועל אף העובדה שיש בן רשע, הנכד הצדיק זוכה, אז זה מסתדר מצוין. כן. פה זה באמת אבל עם דוגמאות קיצוניות, זאת אומרת, יכול להיות שהטענה שלהם היא, האבות שלנו היו מאוד רשעים, אנחנו אמנם לא צדיקים, אבל אנחנו גם לא כאלה רשעים. סביר להניח אגב. זה לא היה קורה. סביר להניח. אגב, זה לא כל כך עונה, כי פה מתאר מתאים. כן, אבל סביר להניח. אני אענה לך כמו שאני הרבה פעמים טוען גם בגמרא. אם מישהו חושב שברגע שהסוגיה נגמרה, הוויכוח נגמר, אז הוויכוח לא נגמר. הרבה פעמים, אגב, אנחנו רואים את זה בתוספותים. תוספותים שואלים, ולאימא לכך וכך, נכון? כלומר, תוספות, אחד הדברים המיוחדים בפירוש תוספות לגמרא, זה העובדה שבעלי התוספות הרבה פעמים רואים את עצמם כחלק מהמוראים. הם כחלק מהמוראים, והם באיזשהו רצף של המוראים. ובכלל, צריך לדעת שדיון באיזשהו נקר, אין לי שום ספק שאתה צודק אפילו. אין לי שום ספק שהם באו ואמרו לו, אוקיי, אז אם זה היה באמת ככה, אתה צודק, אבל אנחנו יותר צדיקים מהאבות שלנו, ולכן אנחנו ממשיכים ללקוט, וסביר להניח שהיה הדיון הזה. עכשיו אני, כמו שבגמרא ניתן מכל הפרוטוקול באיזשהו שלב, זה נקטע גם... גם פה זה נקטע, אבל בכל מקרה אתם לא יכולים, הטענה היא שאבות, עכשיו הטענה שלכם צריכה להשתנות, אבות אכלו יותר בוסר, ושירי הבנים תיקנה לפי הבוסר של האבות הזה. אגב, זו התשובה של חז"ל אגב. תשובה של חז"ל, הם כאן באוחזים מעשה ידי אבותיהם, וכאן באין אוחזים מעשה ידי אבותיהם. כלומר, חז"ל בהחלט אומרים, שברגע שהבנים ממשיכים את מעשה אבותיהם, גם אם זה יותר... עכשיו אני מוסיף את ההערה שלך, גם אם זה פחות מהאבות, אבל בסופו של דבר אתם... יש את המשפט של כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב. כן. אז אני אומר, זה קשה לי המשפט הזה, כי היום כאילו אני לא חושב לך במצב של אז, אבל בכל זאת כאילו לא נבנה. אז שוב, ויכול להיות, שוב, אני לא יודע את העניין, אבל שהתשובה תהיה, לא עשינו את הסיבוב של ה-180 מעלות. אתה מבין? לא עשינו אותו. בכל מקרה, זה ויכוח אחד, מה שער רק שאני דף נראה. אוקיי, אז זה הוויכוח אחד, הוויכוח על אבות אכלו בוסר ושנים תיקנה, ובעזרת השם בשיעור הבא אנחנו נלמד את הוויכוח השני שהוא עוד יותר נוקב, בעזרת השם נראה את זה בשבוע הבא.